מכירים ילדים שמשחקים בחומר נפץ? האם גם אתם שומעים פיצוצים מתחת לחלון? אני רוצה להראות לכם איזה נזק נפצים יכולים לגרום. הביאו לי לכאן כמה ירקות טריים, כמה חזיזים, 4 גרם חומר נפץ, חבלן מוסמך ו-10 אצבעות. האמת היא שאני אוהב 7 גרם, אבל 4 גרם יספיקו בהחלט. בואו נכין סלט צבעוני וחגיגי לכבוד חג הפורים. אני לוקח חציל ויוצר בו מן חור יפה שכזה, מכניס את החזיז היטב פנימה כדי שממש ממש יפרק את הבשר של הפרי לחתיכות. עידן בן ה6 איבד אצבע ואגודל משימוש בחומרי נפץ. שלומית בת ה12 נכבטה קשות. סעיד בן ה15 איבד את הראייה בעין ימין. מאות ילדים נפצעו קשה משימוש בחומרי נפץ. הילדים שלכם קונים נפצים מבלדרים וסוחרים בלתי חוקיים ומשחקים מהם מתחת לאף שלכם, ייצרו אותם לפני שיקרה אסון. כשהילדים שלכם משחקים בנפצים, הם משחקים בחומר נפץ. בפורים הקרוב נהנים ושומרים על הילדים. למידע נוסף חפשו בגוגל ארגון בטרם לבטיחות ילדים ומשרד הכלכלה.